שלום לכולם, אני מורן, ואיתי נמצאת דוקטור דגנית ארמון, ראש בית הספר להנדסי התוכנה. שלום דגנית, ערב טוב לכם. אתם מוזמנים לכתוב לנו שאלות בצ'אט, ובינתיים נתחיל עם שאלות נפוצות. דגנית, מה ההבדל בין הנדסת תוכנה למדעי המחשב? דיברתי על זה קצת בסרטון. הנדסת תוכנה ברובה כוללת את מדעי המחשב. תואר במדעי המחשב מתמקצע בכל התחומים שנדרשים כדי להבין איך לעבוד עם מחשב. הנדסת תוכנה באה מעבר לזה לקחת את כל החלקים הנפרדים האלה ולהרכיב מהם מערכות תוכנה. אוקיי, יש לנו שאלות. האם יש אצלכם מחלקה של השמה לעבודה? יש לנו מרכז לקריירה בהנדסה, נדמה לי שהם נמצאים פה גם ביום הפתוח, שמלווה את הסטודנטים ממש מהיום הראשון, לא רק בנושא של השמה לעבודה, זאת אומרת, יש להם מערכת שנקראת אפקה ג'ובס, שמאפשרת לסטודנטים לחפש עבודה בתחום שמעניין אותם, אבל מעבר לזה, דברים כמו איך לכתוב קורות חיים, איך לבחור את הקורסים שהם לוקחים, קורסי הבחירה לכיוון שיעזור להם למצוא עבודה בתחום שמעניין, האם לבחור במשרת סטודנט או כמה לעבוד, זאת אומרת, מכלול מה צריך לעשות, מי שחושב קדימה לעבודה, מה צריך לעשות מתחילת התואר ועד סופו כדי לעזוב, ומלווים גם את הבוגרים שלנו. תודה, דגנית. האם ניתן להמשיך לתואר שני באוניברסיטאות השונות? האם התואר באפקה מתקבל אצלם? התואר באפקה מתקבל אצלם. יש לנו כרגע, ידוע לי, על חמישה בוגרים שלנו לפני שנתיים, שלומדים לתואר שני באוניברסיטת בר אילן. יש אחרים שלמדו תואר שני באוניברסיטת תל אביב, באוניברסיטה העברית. אז התארים כן מתקבלים באוניברסיטאות, תלוי בגיליון הציונים, יכול להיות שתצטרכו לעשות קורסי השלמה, אבל מדובר על קורס אחד או שניים לכל היותר. רוב הבוגרים שאני מדברת איתם שלומדים לתואר שני, פשוט התחילו ולומדו, חלקם היו צריכים להשלים קורס אחד. Okay. האם צריך ידע מקדים במחשבים, שפות תוכנה וכדומה? התואר שלנו בנוי לאנשים שאין להם שום ידע מוקדם. עכשיו, זה לא אומר שלא מגיעים אנשים שלמדו מגמת מחשבים בתיכון, שעסקו בתקנות בצבא. להם קל יותר בשנה הראשונה, או לפחות בקורסי התכנות הראשונים, כי הם מכירים. אבל הקורסים בנויים בצורה כזאת שאין שום צורך בידע מוקדם, מתחילים לגמרי מאפס, ויש תגבורים למי שהידע שלו הוא באמת באמת אפס, אבל בעיקרון התואר בנוי לאנשים שלא יודעים שום דבר על מחשבים, מתחילים מאפס. אוקיי. כמה ימים בשבוע לומדים במסגרת לימודי ערב? מסגרת לימודי ערב לומדים שניים או שלושה ערבים בשבוע, תלוי בסמסטר ותלוי בשנה, וגם לומדים ביום שישי בבוקר. אוקיי. יש שאלה, אני חושבת שאולי התכוון, האם ניתן לשלב, אני חושבת שהתכוון לעבודה בזמן התואר, ואם כן מאיזו שנה? ניתן לשלב עבודה בזמן התואר, אנחנו מאוד ממליצים לסטודנט, במסלול ערב זה נועד לאנשים עובדים, אז שם עובדים, מסלול בוקר שבו לומדים 4 ימים בשבוע, בסטודנטים שנכנסים לשנה א' מקבלים מערכת מובנית, ובמערכת הזאת יש קורסים 4 ימים בשבוע, היום החמישי נועד או לעשות שיעורי בית או לעבוד מי שחייב לעבוד, אבל באופן עקרוני אנחנו מאוד מאוד ממליצים לא לעבוד אפילו בשנתיים הראשונות, ברור שאם צריכים לאכול אז צריכים לעבוד, אבל אם יש לכם אפשרות, מאוד ממליצים לא ללמוד בשנתיים הראשונות. החל משנה שלישית רוב הסטודנטים שלנו כבר עובדים. חלקם במשרות סטודנט, חלקם במשרות מלאות, משרות פיתוח. אז משנה שלישית כבר רוב הסטודנטים עובדים בתחום.
שנה ראשונה ושנייה מומלץ, מומלץ להשקיע בלימודים. רוב האנשים לא, לא, מגיעים ל, מגיעים ללימודים לא ישר מהתיכון, מגיעים מ, אחרי צבא, אחרי טיול, אחרי החלטות, וצריכים בשנה הראשונה באמת להיזכר איך ללמוד ואיך זה להיות סטודנט. אני גם, אם כבר אני מדברת, ראיתי שעברה פה שאלה בנושא עתודה, בעתודה האקדמית של, של הצבא. עד לפני 3 שנים היו לנו עתודאים כל שנה, הצבא עושה, עשה שינויים, ובשנתיים האחרונות לא היו לנו עתודאים, לפי מיטב ידיעתי ומגעים שלנו עם הצבא, הם כן מחזירים את הפקה לרשימת המוסדות, אבל זה צריך לברר עם הצבא. אוקיי, שאלה, האם יש אפשרות להתחיל ללמוד הנדסת תוכנה, ולעבור באמצע למדעי המחשב, או להפך? אחד משמעית לא. מי שבוחר לעבוד, מי שבוחר בהנדסת תוכנה, ממשיך בהנדסת תוכנה. מדעי המחשב זה, התשובה היא לא. אי אפשר להתחיל בהנדסת תוכנה ולעבור למדעי המחשב. זה מדיניות מכללתית. זה לא שאי אפשר לעשות את זה חומר. המדיניות שלנו היא שאם התחלתם בהנדסת תוכנה, אתם ממשיכים בהנדסת תוכנה לתואר בהנדסת תוכנה. אוקיי. והאם ניתן להתחיל מסלול ערב ולאחר מכן לעבור למסלול בוקר או להפך? זה אפשר, אפשר לעבור ממסלול ערב למסלול בוקר או ממסלול בוקר למסלול ערב. מה שאנחנו רק מבקשים זה שזה לא יהיה פינג פונג. זאת אומרת, פעם אחת, יש נקודת זמן אחת שבה אפשר לעבור. זאת אומרת, אם עברנו, אם זה בשנה ראשונה או רביעית, זה לא משנה. אבל אם סטודנט או סטודנטית בוחרים לעבור ממסלול ערב למסלול בוקר, זה מעבר אחד. לא קופצים בין תוכניות. אפשר גם, סטודנטים בלימודי ערב יכולים לקחת מספר מוגבל של קורסים במהלך היום גם, ואותו דבר סטודנטים בלימודי בוקר יכולים לפעמים להירשם לקורס שניתן בערב, אם זה יותר נוח להם במערכת, אבל גם כן יש הגבלה על כמה אפשר לעבור את הגבול הזה. אוקיי. תוכלי לפרט על ההתמחות הרביעית, מה הכוונה תכנון מערכות מידע, הכוונה למערכות ווב? התוכנית הרביעית היא יותר תוכנית בהרחבות בהנדסת תוכנה. איך לנהל פרויקטים של תוכנה, איך כל מיני מתודולוגיות של עבודה בהנדסת תוכנה, כלים, קורסים מעשיים, כלים שונים שיש לנו. ואפשר לראות אותה כהתמחות שהיא התמחות רוחב. זאת אומרת, אפשר לקבל בתאימות מההתמחויות האחרות, כדי שבאים לבנות מערכת, אז יש לנו את כל הידע, יכולת אפילו בסיסית, אבל מספיק ידע קצת בסייבר, קצת במערכות ניידות, קורס אחד בזה, קורס אחד בזה, כדי שנוכל, אם צריך, לשלב אותם בתוך המערכת שבונים. אוקיי, את יכולה לפרט את תנאי הקבלה? אני לא יכולה לפרט את תנאי הקבלה, עידו דיבר על תנאי הקבלה מוקדם יותר, בגדול, אני לא יכולה להיכנס לכל הדקויות, אבל בגדול, פסיכומטרי 600 זה כניסה אוטומטית, בגרות 5 יחידות במתמטיקה בציון 75 או יותר מכניס אתכם מיידית, בגרות 4 יחידות במתמטיקה בציון 85 או יותר מכניס אתכם מיידית. כל דבר מעבר לזה מצריך מכינות, מצריך השלמות, מצריך ועדות חריגים, תלוי כמה אתם רחוקים מהציון פסיכומטרי או מהציון, בפסיכומטרי זה לא מספיק 600, צריך גם 115 בכמותי נדמה לי. יש פירוט יוצא לימוד, יוצא רישום, ידעו להסביר בדיוק את הפירוט. יש המון שאלות לגבי אנגלית. עד כמה נדרשת אנגלית ברמה גבוהה? אנגלית, צריך איזשהו מינימום במבחן אמירם. יש איזשהו ציון מינימלי שצריך לעבור אותו, אם עוברים את זה, אז יש פטור מאנגלית, תכף אני אסביר, זה לא פטור מוחלט מאנגלית, מי שאין לו את הציון, אז הוא צריך לעשות שלושה סמסטרים של אנגלית, שגדל ומתקדם עם הזמן, אנגלית א', אנגלית ב', אנגלית מתקדמים, יש
בדיוק הגדרות לפי הציון, לפי הציון במבחן המרם, זה ההגדרות של מה צריך לעשות. אבל גם אם מישהו מגיע מארץ דוברת אנגלית, שפת אם אנגלית, דובר אנגלית, הכל, ומקבל פטור מאנגלית, לא מקבלים לגמרי פטור באנגלית, מפני ש כמו בכל מערכת ההשכלה הגבוהה בישראל, אנחנו יש חובה ללמוד קורסים באנגלית. אז יש לנו קורסים שמתנהלים באנגלית, חובה ללמוד שני קורסים שההתנהלות שלהם היא באנגלית, ובכל אחד מהקורסים האחרים שאתם לומדים, יש גם שילוב של אנגלית, חלק מהמרצים משתמשים במצגות באנגלית, חלק מהמרצים מצפים שתכינו מצגות באנגלית, יש אולי צריך לקרוא איזה מאמר באנגלית, לפעמים הספר לימוד לא נמצא בעברית, אז יש אנגלית מפוזרת במהלך התואר. מי שבא עם אנגלית שהיא עם ציון נמוך במבחני האנגלית, חייב לעשות גם שלושה קורסים שכל המטרה שלהם זה ללמד אנגלית. אוקיי. האם יש אפשרות ללימודים היברידיים? והאם השיעורים המתקיימים בזום מוקלטים ומועלים לענן? כל ההוראה באפקה היא מה שנקרא היברידי סינכרוני. זאת אומרת, המרצים נמצאים בכיתות, הכיתות מאובזרות עם מצלמות טובות, מקרנים מעולים, שנועדו לשידור גם בזום. סטודנטים כרגע, כן, הכל יכול להשתנות עד אוקטובר, אבל כרגע סטודנטים רשאים להגיע לכיתה ולהיות בכיתה עם המרצה, או ללמוד מרחוק מהבית בזום, כל אחד וסיבותיו עמו. אני לימדתי בסמסטר הזה, בכיתות היו בין חצי בסביבות חצי, בין חצי לשני שלי של הסטודנטים שרשומים בקורס, והשאר היו בזום, תלוי, השיעור שהיה לי ביום חמישי בין 3-5, היו 6 בכיתה והרבה בזום. השיעור שהיה לי ב-12 בצהריים ביום ראשון, היו בו לפעמים מגיעים אפילו 25 סטודנטים. אז תלוי מתי הזמן, מתי נוח, אז ההוראה היא סינכרונית. זאת אומרת, ההוראה קורית מההרצאה. עכשיו, לגבי הקלטות, באפקה משאירים את זה למרצה, להחלטה של המרצה. יש מרצים שלא מקליטים שיעורים, יש מרצים שכן מקליטים שיעורים. אז מה שזה אומר, שלא בכל שיעור יש הקלטות זמינות. אוקיי. שאלה לגבי הנדסת תוכנה לעומת מדעי המחשב, האם השנה הזו, 4 לעומת 3, באמת מקנה יתרון כאשר מגיעים לשוק העבודה? היום שוק העבודה הוא חם, כל מי שיש לו דופק ותואר מקבל עבודה, ולפעמים גם אנשים שעשו קורס של 3 חודשים, וג'ון ברייס או בוטקאמפ או משהו, גם כן ימצאו עבודה, היום יש עבודה לכולם. בתקופות שפל, התואר ללא ספק מקנה יתרון על פני אנשים שעשו קורס מקצועי, ובאופן עקרוני, אני מאמינה בשנה הנוספת, אני חושבת שהסטודנטים שלנו, של הנדסת תוכנה, מגיעים לעבודה יותר בשלים, יותר מוכנים, יותר יכולים לקפוץ לתוך העבודה מאשר סטודנטים שלמדו מדעי המחשב. תיאור אנקדוטלי, אני שומעת על הרבה מאוד בוגרים שמקודמים לראש צוות יותר מהר, למשל. אבל באופן עקרוני, היום בשוק העבודה כל אחד ימצא עבודה. אפשר תמיד לרכוש את הכישורים במקום העבודה, אין לי ספק, אבל מי שלמד את זה בצורה מסודרת, מאורגנת, יכול להיות שיש לו יתרון. אוקיי, ובנוגע לעבודה, איזה מקצועות רלוונטיים בהייטק לבוגרי הנדסת תוכנה? פיתוח, דב-אופס, שזה תמיכה בפעילות השוטפת של מערכות תוכנה, יש אנשים שעובדים כדאטה סיינטיסט, אנשים שלמדו את נושא הדאטה, יש אנשים שעובדים כדאטה אנליסט פחות,
מבחינת פיתוח, יש פיתוח ממשקים שזה שונה מאשר פיתוח שרתים, שזה שונה מאשר מי שמתעסק בתקשורת, שזה שונה ממי שיושב בחברה גדולה ומפתח להם רק למובייל. אז הרבה מאוד תפקידי פיתוח, הרבה מהסטודנטים שלנו עובדים בפיתוח, אבל פיתוח זה דבר מאוד מאוד רחב. אני משתמשת פה במושגים שאולי לא ידועים לכם, back-end, front-end, כן? מי שמפתח את החלק של התוכנה, את החלק של הממשק שעוסק במה שאתם, מה שבן אדם רואה כשהוא פותח מחשב והולך לאיזשהו אתר, זה ה-front-end, זה מה שרואים מלפנים, זה איפה שהאינטראקציה עם הבן אדם שמשתמש בתוכנה, back-end זה איפה שהשכל של התוכנה, כל הלוגיקה וכל מה שקורה. ויש באמצע כל הדרך, כל השלבים שבאמצע נקראים הארכיטקטורה. בין החלק האחורי לחלק הקדמי וכל החיבורים ביניהם. בכל אחד מהדברים האלה יש עבודה. אנשים הולכים למה שמעניין אותם. Okay. בתואר אנחנו מקבלים את הכלים לכל חלקי הפיתוח. שאלה לגבי ההתמחויות. האם יש הגבלה למספר הסטודנטים בכל התמחות, או כל אחד יכול לבחור איזה התמחות שהוא רוצה, וכמה התמחות אפשר לבחור? כל אחד יכול לבחור איזה התמחות שהוא רוצה, אם יש הרבה סטודנטים, אז אנחנו פותחים עוד קבוצות, או נותנים יותר מופעים של הקורסים שצריך בהתמחויות. ואפשר לבחור התמחות אחת בלבד, או יותר? אפשר לבחור התמחות אחת בלבד, אבל בכל התמחות יש מה שנקרא קורסי ליבה, ששייכים, שמישהו בהתמחות חייב לקחת לפחות 3-4 מהם, ויש קורסי בחירה. קורסי הבחירה הם קורסים שפתוחים ליותר מהתמחות אחת. אז כשבוחרים התמחות, זה מחייב אתכם לקחת כמה קורסים, ואחר כך... אחר כך, זה לא מספיק, צריך 20 נקודות זכות, קורס הוא בין 2.5 ל-4 נקודות זכות, אז הקורסי הליבה אחראים על בערך 10 עד 12 נקודות זכות. אחרי שיש לנו את ה... אחרי שיש... שלקחתם את קורסי הליבה, יש קורסי בחירה, וקורסי בחירה יכולים לבוא מקורסים של התמחות אחרת. Okay. אבל יש קורסים, למשל, קורסים מתקדמים בלמידת מכונה, פתוחים רק להתמחות למידת מכונה. אבל okay. הקורס הראשון בלמידת מכונה פתוח לסטודנטים כל ההתמחויים. אנחנו נשאל עכשיו שאלה אחרונה, דגנית, כי זמננו okay. עומד להסתיים. מתי שנת הלימודים מתחילה? סמסטר קיץ, אביב או... שנת הלימודים okay. מתחילה באוקטובר. השנת הלימודים של אוקטובר 22 מתחילה בפתיחת שנת הלימודים ב-23 באוקטובר 22. שזה יכול להיות? לא יכול להיות. כן, 23 באוקטובר, שזה שבוע אחרי שמחת תורה. זה מדויק. דגנית, תודה רבה לך. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. תודה מורן, ותודה לכל מי שהשתתף. במידה ויש לכם שאלות נוספות, צוות יועצי הלימוד ישמח לענות לכם בדף האירוע. תודה רבה. תודה.